הנושא שלנו באמת קשור באדם שסוכתו תחת האילן, ואילן או חמתו מרובה מצילתו, או צילתו מרובה מחמתו, שיש איזשהו הפרש בדרך כלל בין סכך הסוכה לבין האילן שמעליו, ומה קורה כאשר אנחנו חובטים את ענפי האילן, ובואו כרגע נניח שחובטים את ענפי האילן, משמעו שכופפים אותם ומחברים אותם, בעצם סימן את הפעולה הזאת, ומחברים אותם לסכך, לא לפני שאני אגיד שלעניות הבנתי זוהי גם המשמעות של חיבוט ערבה. ביום חיבוט ערבה אנחנו מכים בערבה על הרצפה, לא יודע, לי זה נראה, לא יודע, משהו כמו איזה פולחן של שבט קדום, אני לא יודע מאיפה. לקחת את הערבות ולהרביץ איתם 5 פעמים ברצפה, אין לי מושג מאיפה זה לקוח, אין לי ספק שחיבוט ערבה, הערבות היו ככה, מלמטה עד המזבח, וחיבוט ערבה היה לכפוף אותם אל המזבח. ולעניות הבנתי, זה גם מה שאנחנו היינו צריכים לעשות, לשים גומי סביב הבימה, לשים את הערבות ולכפוף אותם לכיוון הבימה ולא להרביץ איתם על הרצפה. מה, מה, מה זה? זה, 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 איזה מין, מאיפה לקוח הפולחן הזה? אין לי שום מושג. כן, אבל זה המשמעות חיבוט במסכת סוכה בכל מקום, וזה חוות רמי וחוותן. זו היה משמעות, אתה מקופף את זה במקרה הזה כמובן על השכח, אבל לא באנו לדבר פה על חיבוט ערבה, אלא על הכיפוף של זה אל השכח, וזה רק הערתי כי מר לי עם העניין הזה עד מאוד. העושה סוכתו תחת האילן כאילו עושה בתוך הבית, אמר רבה, לא שנו אלא באילן שצילתו מרובה מחמתו, אבל חמתו מרובה מצילתו כשרה. אומרת הגמרא, וחמתו של האילן מרובה מצילתו, מה היה והיה כמצטרף שכך פסול בעדי שכך כשר. לא ברור מה השאלה, שכר קשור, פסול, זה שכר קשר, אבל אם הרוב הוא שכר קשר, אז למה שלא יהיה קשר? זה אנחנו נראה. אמר רבה בשחוותן, בסדר. אחר כך אומרת הגמרא, אותו דבר לגבי הדלה עליה את הגפן, את הדלה, את הכיסא, סוס וזכרה לגבי פסולה, ואמר שקורא הרבה מהם עושק צצן קשרה, ואומרת הגמרא, אלא לאו כשחוותן, כן. והגמרא אומרת, מה הוא דתימה וכולי, אבל אלה הם שתי המשניות שעוסקות בן. החוותן הזה לכאורה מערב את זה עם השכח, ואז הדיון שלנו הוא בעצם בביטול שכח פסול בתוך שכח כשר, והאם זה בסדר לבטל שכח פסול בתוך שכח כשר או לא, זו היא שאלה בפני עצמה. אני אישית, ככה זוהי דעת רוב הראשונים, אני אישית לא חושב שזוהי הבעיה, ואנחנו ניגע בזה, לא כך בדעתי אישית, תראה גם דעות אחרות שמבינות את העניין הזה בצורה אחרת. לעניות הבנתי, אם הוא חובט אותם ומערב אותם עם השכח הכשר, אז זה לא מהווה שכח בפני עצמו, וזה לא פוסל את השכח שתחתיו. כלומר, שכח פסול בתוך שכח הכשר גם בלי דיני ביטול ברוב. הייתי אומר, יש כאן שכח כשר ואין מעליו שכח פסול, וזוהי כבר הסיבה שיהיה כשר, אני לא צריך כאן דיני ביטול, ככה לעניות הבנתי. ומה שעשינו כשכפפנו אותם, גרמנו שאין שכח של אילן מעל הסוכה, ואז אם אין איזשהו סיכוך של אילן מעל הסוכה, אז הסוכה בסדר. זה שחלק מהענפים לא שכח כשר, לא צריכים בשביל זה דיני ביטול. ככה אני מבין את בעניות דעתי, אנחנו נראה גם ראשונים אחרים, ואני רוצה באמת לשאול את השאלה, האם אנחנו עוסקים כאן בביטול תערובת. מה המשמעות שמערב את זה? הריד אומר שבאופן עקרוני יכולתי להחשיב את זה כתערובת, גם בואו נגיד מי עכשיו האלך, שזה הסוכה. גם כשהשכח של האילן נמצא כאן, זה יכול לחשב את הערובת. המחשב שלי זה השכח. כן, זה יכול לחשב את הערובת, זה לא מפריע לו. אלא שהוא אומר שאם לא ערב את זה, אז האילן הוא חשוב, הוא מהווה משהו בפני עצמו, וכמו הייתי אולי משווה את זה לחתיכה ראויה להתכבד, או כל מיני כאלה דברים, יש לנו דברים שבגלל חשיבותם, דבר שבמניין, הם לא בטלים וכדומה. אז גם הדבר הזה,
הועיל והוא חשוב בפני עצמו, אז הוא לא מתבטל. הריאז, לדעתי, הריאז חולק על הריד. והוא מסביר, לדעתי, בצורה יותר פשוטה, שאם האילן עומד כך, והסכך כאן, אז ברור שאין פה תערובת בכלל, כי זה שני גופים נפרדים. מה שעומד כאן ומה שעומד כאן, זה לא מהווה תערובת. הריאז ממשיך ואומר, שבאילן, גם אם חמתו מרובה מצילתו, בואו נראה, אלה ענפי האילן, האצבעות שלי, גם אם חמתו מרובה מצילתו, טוען הריאז שיש כאן דין לבוד. כיוון שבדרך כלל אין שלושה טפחים ביניהם, אין 30 סנטימטר ביניהם, אז ממילא הכל כאילו סגור, ואז יש לנו מחיצה בין הסוכה לבין השמיים, ובכן זה ודאי דבר שפוסל את הדבר הזה. יש גם שיטות אחרות, והגאונים הסבירו חוותן כמו שאנחנו חובטים את הערבה. הם הסבירו חוותן כמו שאנחנו חובטים את הערבה, כלומר חוות את ענפי האילן, היכה אותם בצורה, ביד נאמנה, והענפים והעלים נשרו מן האילן, ונותרו ענפים עירומים, והם לא מטילים צל. לא מטילים צל בעל משקל. בעל המאור הולך בדרך דומה, הוא לא בדיוק בודק כמה צל נותר מהענפים העירומים וכמה לא, אבל הוא אומר, אם חוות את זה והסיר את כל העלים, כמו שאנחנו עושים בחיבוט ערבה, אז גילה דעתו שהוא לא מעוניין בצל של האילן, לדעתו זה מספיק, כל העניין של גילוי דעת, אנחנו נעסוק בו בעזרת השם בסוף השיעור. מביא אותם גם הרטווה, אני קורא מתוך הרטווה, ראיתם אותו, ופרקינן אמר רב פאפא בשכבתם, פרשו הגאונים מלשון, כי תחבוץ איתך, שכבתן לגמרי, עד שנשרו רוב העלים, ואין צילו של אילן חשוב לכלום. שוב, מה שקורה אצלנו, ברגיל בחיבוט ערבה. ממילא, שוב, אין לזה קשר לביטול, פשוט האילן חדל לעשות סכך. כן, כשפשוט העלים שלו כולם נשרו. הרמב״ם מסביר שחבטן זה קצץ את הענפים. לא בדיוק ברור איך מסביר את המילה חוותה, ואם הוא קצץ את הענפים, אז ברור שהוא הפך אותם לסכך כשר. אנחנו נראה דעה דומה יש לשלטי גיבורים, אבל משהו מסתבר יותר בסוגיה שלנו. נראה את כל הדברים האלה יותר מאוחר. לרעבד יש פירוש נוסף, אני לא אמנה עכשיו את כל הפירושים כרוכל, ונביא רק את הבח מופיע לפנינו, הוא אומר, נאמרו בו דלת פירושים, אני מצאתי שבעה פירושים, אבל לא משנה, הוא מונה ארבעה, מספיק לנו. והוא אומר, ורוב המחברים פרשו, השפיל ענפיו למטה, מעורבים עם הסכך הכשר, ואין נראה בעין. הוא סכך כשר רבה עליו ובטלו. דמדאורייתא, כל מי לבטל ברוב. וכן פרשו התוספות והסמג, דדווקא בלא ניכר בטל ברובה מדאורייתא. אבל אם ניכר השחק פסול, לא יבטל. אני מודה שזה בעיניי זה קצת מוזר, ואנחנו נצטרך לטפל בזה. כן, אתה כפפת את הענפים, כיסית חלק בשחק מפה ומשם, לא רואים. ולכן זה בטל ברוב. למה זה בטל ברוב? אתה יכול לזקוף את הענפים וזה יצא החוצה. ביטול ברוב אצלנו בדרך כלל זה דבר אחר. נפל אגוז של אורלה לתוך 201 אגוזים קשרים לאחים. אתה לא יודע איפה האגוז. אז הוא עבד בעוצם מיעוטו בתוך שאר האגוזים. אתה לא יכול למצוא אותו. אני מושג הביטול. מה זה מושג ביטול? כשהענפים מקופפים, אתה שם עליהם שכך. אבל אם תוריד בהם את השכך, הענפים האלה יזדקפו, ואתה תראה מה הם. איך דבר בטל, כשאתה כל כך בקלות יכול לזהות אותו ולדעת מהו. אני אומר, יש כאן מה לתמוע, ואנחנו נצטרך לדבר על זה. אבל מכל מקום כך מביא הבח בשם התוספות, זה גם כתוב בתוספות במפורש, אנחנו עוד נראה את זה. יש כאן שאלה שעליהן מבטלים איסור לכתחילה,
שדעתי פוחזת עליי לתת על זה עוד שיעור כללי על העניין הזה, אבל נראה אם אני אצליח. אבל לא היום. אין בטלים איסור אחד כזה, סוגיה מרתקת. ובעל המאור פרש בחוותן שעד שנשרו עליהם דגלי דעתי דלא ניחלה בצילו של אילן כלל, ונעשה כאילו עומד בפני עצמו ולא מצרף לצל סוכה, והעריך בזה והעביר היה לדבריו, וכאן מונה הבך אחד משבעה פלאי עולם, אפשר לצרף את זה למורשת התרבות של אונסקו, גם כן הרמב"ן לא השיג עליו בספר המלחמות. כן, בואו נגיד, יש מה לבוא, אבל לא השיג עליו בספר המלחמות. כאילו שבעל המאור אמר, כן, שהשם אחד ושמו אחד. ותאר לעצמי שאם הרמב"ן אמר, היה אומר משפט כזה, הרמב"ן לא היה משיג עליו. אבל פה באמת הרמב"ן לא השיג עליו. והרמב"ם בפירוש המשנה פירש שהוא מלשון קציצה ותלישה. גם רש"י הזכיר פירוש זה והקשה עליו, רש"י ידחה את הפירוש הזה. והרב זה על ישבו בדבריו, מה דקשה מנתנן אם היה סיכור הרבה מהם או שקצצן. פירוש אם היה סיכור הרבה מהם הוא קצצן לחודי שלא נענן בקיצוצן, או שקצצן כדינה מנענוע ידיים, אפילו לא היה סיכור הרבה מהם כשרה, אנחנו נראה את שיטת הרמב״ם בשלמותו. הרעבד, אנחנו נראה גם את הרעבד, אז בואו נוותר על זה. נראה עוד כתוב שם, בשלטי הגיבורים בשם אריאז, דאם נתלשו ענפי האיראן ואינן מאורים בקצתם עד שיכולים לחיות, אבל פי שהם פסולים לשכח, בטלים ברוב שכח כשר. זה לא בדיוק מה שכתוב בשלטי גיבורים, מי שיבדוק בשלטי גיבורים, ואני כתבתי לכם את זה, הבאתי לכם מהאריאז, כתוב שהם יכולים לחיות. אבל בואו נגיד, זה אני יכול להבין, באופן עקרוני, שאם הם כאלה לא ממש תלושים, חצי תלושים, כלומר, עדיין איכשהו יכולים לחיות מכוח האילן, יש כמה נימים דקות שקושרים אותם, שאין להם חשיבות ואז הם בטלים, אבל לא נקצצו לגמרי מהאילן. והוא פירוש חמישי, אז מביא לו ארבעה פירושים לחמישה, טוב, יש עוד שניים, אנחנו נשאיר אותם, ובואו נראה את פירוש המשנה לרמב"ם. אם היה סיכור הרבה מהם כשרה, הוא בתנאי שקצצם. כלומר, שאם הוא כפף את ענפי האילן, לדעת הרמב״ם, השכח פסול. הרמב״ם לא מבדיל צילתה מרובה בחטאה, או לא צילתה מרובה מחמתה. הרמב״ם לא מבדיל אם יש רוב שכח כשר או רוב פסול, הרמב״ם אומר שאם כפף את זה לתוכו הכל פסול, לדעת הרמב״ם אין כאן ביטול ברוב. לעניות דעתי מהסיבה שאני אמרתי מקודם. אין ביטול ברוב כשאתה יכול להזיז את השכח הכשר והענפים כולם יזדקפו ויהיו חלק מהאילן. ואם יש כאן חלק שכח פסול, אז אני אומר, יכול להיות שאתה יושב תחת השכח הפסול, השכח הפסול פוסל לנו את הדבר הזה, זה בעצם אילן, זה בעצם סוכה תחת האילן. העובדה שהענפים מקופפים, זה לא מוציא את זה מידי סוכה של מתחת האילן. וסוכה שתחת האילן היא לא סוכה תחת השמיים, והיא נחשבת פסולה, והרמב״ם לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר. הוא אומר שאם לא קצצן, והוא אומר, הוא מדי שהיא קצצן, שאם לא קצצן, מצחף, שכח יותר, שכח פסול ופסולה, לפי שאסור לסכך בצמח המחובר, מטעם שהתברד כמן. ואמרו, או שקצצן כשרה, בתנאי שינידם ויניהם אחרי קציצתם, ואחר כך תהיה קשרה. ואף על פי שרוב השכח הוא כולו מזה הגפן או הדלת, כדי שיהיה מעשה לשם סוכה. לפי שהכלל אצלנו, חג הסוכות תעשה לך, והוא תעשה ולא מנעשרי. מה ברמב״ם בפירוש המשניות, ואנחנו נראה את זה עוד מעט ברמב״ם עצמו, והוא עקבי בדבר הזה, יש לנו כאן שתי הלכות. אם לא קצוץ, אין מה לדבר. זה סוכה תחת האילן. סוכה תחת האילן זה כמו סוכה בתוך הבית. וזה שהאילן במקרה מקופף כרגע, זה חסר כל משמעות. הוא כרגע טיפה מקופף. כמו אילן שמתכופף מהרוח. ברגע שאתה תסיר את השכח אחרי סוכות, האילן יזדקף מחדש. זה נקרא סוכה תחת האילן, היא פסולה. אם קצצם,
כאן מבין בין שתי אפשרויות. אם הסכך הקשר שעל הסוכה הוא הרוב, קצצת את הענפים, הם מתבטלים בתוך הרוב, למרות שהם מצד עצמם לא סכך קשר, מדוע? תעשה ולא מנעשה. אם הענפים של האילן הם הרוב, אז אחרי שקצצת, אתה גם צריך להזיז אותם. להזיז אותם כדי שלא יהיה תעשה ולא מנעשו, אתה צריך לנענע אותם, ואז זה באמת כאילו אתה שם שחק חדש. אבל אם קצצת אותם, עכשיו זה כבר לא חלק מלאילן, זה בטל ברוב, זה בסדר. שחק כאשר זה לא, אבל לא בגלל שזה אילן, אלא בגלל שזה בגדר תעשה ולא מנעשו. כלומר, לדעת הרמב״ם, הענפים יש בהם שלוש דרגות. קצצת והנעת, שכך קשר לגמרי. קצצת ולא הנעת, שכך פסול בלה תעשה ולא מן העשוי, בטל, ברוב שכך. אבל אם הוא עצמו הרוב, אם ענפי האילן הם עצמם הרוב, אז הפסול מבטל את הקשר. לא קצצת, לא אכפת לי אם זה רוב ומיעוט, זוהי סוכה תחת האילן. סוכה תחת האילן, פסולה, זאת שיטת הרמב״ם, אנחנו כמובן נראה את זה גם בדבריו שלו, ובואו נראה הרמב״ם בסוכה ולולה, ואז גם נראה גם את הראב"ד. הלכה י"ב, פרק ה', הלכה י"ב, העושה סוכתו תחת האילן, כאילו עשה בתוך הבית. הילה לעלי אילנות ובדן, וסיכך על גבן, ואחר כך קצצן, אם קצץ, אז זה כבר לא סוכה תחת האילן. אם היה סיכוך הרבה מהם, קשרה. כי הרוב מבטל את המיעוט. אבל המיעוט פסול, בגלל תעשה ולא מן העשוי. ואם לא היה הסיכוך שהיה קשר מתחילת הרבה מהם, צריך לנענע אותם אחרי קציתם, כדי שתהיה עשויה לשם סוכה. זה השלוש הדרגות שאמרנו. עירב דבר שמסככים בו בדבר שהם מסככים בו וזיכך בשניהם. אף על פי שהקשר יתר על הפסול פסולה. אין כאן דין ביטול ברוב. למה אין דין ביטול ברוב? כיוון שניתן להפריד אותם. זה לא אגוז בתוך אגוזים. נקח כאן דברים פסולים, אני יודע מה, מוטות פלסטיק. והרבבת איתם שחק ושמת. מוטות הפלסטיק מהוות חציצה במקום שאתה יושב תחתם וכדומה, ואין לך קשר ברור של שכך מלא על גג עם דפנות. מוטות הפלסטיק מפריעים, הם לא נחשבים חלק מהתערובת, ולכן הדבר הזה פסול. שיקח בזה לעצמו ובזה לעצמו, זה בצד זה, אם יש בשכך פסול שלושה טווחים במקום אחד, בין באמצע, בין מהצד, אחרי זו פסולה. זה כמובן המשנה של המקרה, סוכתו בשפודים או בארוחות המיטה, ושם יש לנו כלל. שפודים וארוחות המיטה, כולם רואים אותם. זה לא חלק מתערובת. אנחנו צריכים לבדוק את השכך. אם אין שלושה טפחים רצופים של שפודים וארוחות המיטה, אז זה בטל. מדין לבוד. אבל כשאתה סתם עושה תערובת, כנראה אין כאן ביטול של השכך הפסול מדין לבוד. ולכן הוא פוסל את הכל. אבל מקרה שבסוכתו בשפודים וברוחות המיטה, שזה מסודר. קווים מקבילים, שכך, שפוד, שכך, שפוד, שכך, שפוד. יש לנו כללים. יש שלושה טפחים, אין שלושה טפחים. כל מה שאומר כאן הרמב״ם. ויש לנו זה ראב"ד אברהם, ראיתי ששנה בדבר הזה שתי פעמים, והוציאו ממה שאמרו בגמרא, וכי סיכוך הרבה מהם מי הווה, ורק המצטרף שכך פסול, ומשן יש חבטן, והוא מפרש זה המחבר, לא מפרש קצצן כמו שאמרנו, אלא שיפרידם זה מזה, הקשר מעצמו והפסול לעצמו. ואם הלכה נקבל, ואף על פי שיש להקשות עליו ממה שאמרו, נעזוב רגע את הקושיות. כלומר, הראב"ד מבין את הרמב״ם שחבטן זה לא קצצן, אלא חבטן משמעותו הפרידם. מה פירוש הפרידם? יש לך שכך מן האילן. טור שכך מן האילן. אחר כך יש הרבה שכך, ואחר כך עוד טור.
אם התורים של האילן לא מתחברים זה עם זה, ואם הם לא מפסיקים שלושה טפחים באמצע, אז השכח הקשר מספיק. אבל אז זה לא תערובת בכלל. זה דין של המקרה סוכתו בשפודים ובארוחות המיטה, שהוא דין שונה מביטול שכח בתערובת, נושא שאנחנו כמובן נעסוק בו בהמשך. ההגאות מימוניות שואל על הרמב״ם, נעזוב. בואו נראה את פסקי הריאז. וכבר אמרנו את זה, אבל בואו נראה בפנים. העושה סוכתו תחת האילן כשרה, לפי שהאילן מחובר לקרקע. וכל המחובר לקרקע פסול לשיכוך. ומוריז קני הרב, כלומר התוספות ריד, אומר שאף על פי שהייתה חמתו מרובה מצילתו, אינו בטל האילן ברוב שכר הקשה שהוא מעורב בו, לפי שהוא מחובר חשוב. זה אמר, כמו חתיכה ראויה להתקבל. ואינו דומה לשכח שכר פסול, שהוא בטל ברוב שכר הקשה, שימו לב, בטל, למרות שהם נמצאים בשתי קומות. אתה אומר שהעליון בטל כלפי התחתון, אבל כאן זה חשוב, לכן זה לא בטל. ואם נתלשו ענפי האילן והם מאורים במקצת עד שיכולים לחיות, בניגוד למה שהבח מצטט בשמו שלא יכולים לחיות, אף על פי שהם פסולים לסיכוך. למה? כי הם עדיין יכולים לחיות, הם עדיין חלק מהאילן. אבל הם לא חשובים ולכן הם בטלים. זה בעצם מה שהוא אומר כאן. רש"י גם הביא את האפשרות שחבטן זה קצצן, והמפרש חבטה תלישה או שליפה טועה, תסתכלו בו. אני חוזר כרגע לשאלה המרכזית שרציתי לשאול, איך ענפי האילן, על פי התוספות, שזאת שיטת רוב הראשונים, כשאתה מכופף את האילן ושם עליו הרבה שכח, איך ענפי האילן בטלים, כשאתה יכול לזהות אותם? תוציא את השכח ותוכל לזהות את הענפים האלה. אז למה שזה יתבטל? אמרתי, אני מבין, חתיכת בשר לא כשרה, התערבה בשתיים כשרות. אני לא יכול לזהות. מהתורה אני יכול לאכול את כל שלוש החתיכות. נגיד שאין כאן חתיכה ראויה להתכבד. גם כל דין חתיכה ראויה להתכבד, זה כמובן מדרבנן. אבל מדאורייתא, חתיכה של בשר לא כשר, התערבה בשתיים כשרות, אם אתה לא יכול לזהות, אז אתה יכול לאכול שלושתם, אבל כאן אפשר לזהות. מה השאלה? למה שבאמת יהיה דין ביטול? מי שהתקשה בכך יותר מכולם זה הר"ן, ואני קורא את לשונו, והוא אומר, ובוודאי שאין ביטול זה כביטול שאר איסורים. שאין לך איסור שאדם יכול להתירו ולעמוד עליו שיהיה בטל. אם אדם יכול לעמוד על מה איסור ומה יתר, אין לנו דיני ביטול בשום מקום בעולם. לא קיים דבר כזה. ביטול משמעותו שהדבר הזה, בואו נגיד, לא ניתן לזהות אותו ועבד בתוך הדבר הגדול. אלא, אומר הר"ן, כיוון דאג מרי רחמנה למשה דבפלגה סגי, והרחה לא סגי לבפלגה, לפי שנתמעט חשיבותו של מתיר מפני שנתערב, אפילו הרי כל שיש רוב מן הקשר לא גרה מפלגה, דקשר עומד בפני עצמו, לפי שאין המיטוביות מבטל חשיבות הרוב. סברה הטיפוסית של הר"ן עושה אותה בכל מיני מקומות בשש, את חילוק הדרגה הזה בצורה זו, בצורה אחרת, ונבאר את מה שהוא אומר כאן. סוגיית המקרה שוקתו בשפודין או בארוחות המיטה. נחלקו ראשונים בהבנת העניין. זה כתוב, אם יש רווח ביניהן כמותן, כשרה. דבר מוזר, 50%. בואו נגיד, השכח של הסוכר נראה בערך כמו הקואליציות שקיימות בזמן האחרון. 50%, 50%. כן? מה, אתה לא יכול להכריע לא לכאן ולא לכאן. 50% שפודים וארוחות המיטה, ו-50% שכח כשר. אם יש רווח ביניהן כמותן כשרה, למה? מאמתי חצי מכשיר. אומר לנו כאן הר"ן, יסוד למדני מאוד,
למה חצי כשר? מה אומר הר"ן? דאגמרי רחמנה למשה. כלומר, איזה מין גזירת הכתוב, די בחצי. נסביר את זה, זה קורה לדעת כמה וכמה ראשונים הדבר הזה. סוכה צריכה להיות צילתה מרובה מחמתה, אבל זה דין בבניין. אדם לא יכול לחיות במקום שחמתו מרובה מצילתו. אם אדם יושב במקום שחמתו מרובה מצילתו, זה כאילו שהוא יושב בחוץ. שכח שמגן על אדם, תקרה שמגינה על אדם, זוהי תקרה שצילתה מרובה מחמתה. אבל לא נאמר, וזה אומרים הראשונים, הרדפה מאוד מעריך בזה, לא נאמר בשום מקום, שהצל צריך להיות כולו כשר. יכול להיות צל שהוא שכח פסול, אבל שהוא שכח. אז יהיה שכח פסול, או בואו נגיד, יש כאן שפודין וארוחות המיטה. צילתה מרובה מחמתה, בעצם כל הסוכה מקורה. חצי שכח קשה, מספיק גם כן. חצי זה גורם שמספיק חשוב שצריכים להתחשב בו, יש 50% שכח בסוכה, מספיק. למה? הכי אגמרי רחמנה למשה, ישבו שם רק שלושה בשמיים באותו זמן. הקדוש ברוך הוא, משה רבנו ורבנו ניסים, ויודעים שהכי אגמרי רחמנה למשה, אני לא יודע מאיפה הסברה הזו לקוחה, אבל שהיא. אבל מכל מקום זוהי גזירת הכתוב, די בכך שהשכח הוא חצי, כדי שהוא יחשב גורם משמעותי, חשוב, שאי אפשר בלעדיו. ומעין זה וזה גורם. כלומר, מספיק חשיבות חצי, כדי לדעת, יש כאן חלות של שכח. השכח הוא חשוב. שוב, נביא את פירוש הרביה, ואנחנו נראה אותו בהמשך, כרגע אני אגיד אותו בעל פה. אם יש רווח ביניהן כמותן, הגמרא אומרת, בנכנס ויוצא. כלומר, משמע שכשיש שבודים וארוחות המיטה, והרווח ביניהם הוא לא כמותם, אלא קצת יותר. ולכן ניתן לשים את השכח ולהוציא אותו, בלי שהשבודים יזוזו. כלומר, יש רווח קצת יותר. ואז ממילא יש לי רוב שכח כשר, לדעת הרביה. אבל לדעת הר"ן והרדב"א מספיק חצי. הר"ן ממשיך מזה צעד נוסף. למה מספיק חצי? אל תסתכלו על הפסול. עכשיו תתרכזו רק בכשר. למה מספיק חצי? כיוון שהשכח הזה הוא משמעותי, הוא חשוב. משל למה הדבר דומה? בואו נדבר על זוג נשוי. כמה מניות הייתם נותנים לבעל? 50. לא הייתי נותן לו, לא 49, ולא 51. כמה מניות הייתם נותנים לאישה? 50. לא 49, ולא 51. לכולם ברור שבמשפחה יש חשיבות גדולה מאוד לבעל או לאבא, ויש חשיבות גדולה מאוד לאמא או לאישה. החשיבות הזאת, המשמעות הזאת, גם אם היא 50%, זה די גדול. ולכן יש לנו סוכה עם שכח משמעותי, עם שכח בעל משקל. כשהשכח הכאשר מעורב בשכח פסול, כאן החשיבות שלו כבר יורדת. הוא לא עצמאי, הוא לא ייחודי, הוא לא בעל חשיבות, הוא בעל משקל בפני עצמו. הוא מעורב. אני מתייחס רק לכשר, לא מתייחס לפסול עכשיו. השכח הכשר יורד בחשיבותו. ואם עד עכשיו הייתה לו חשיבות של 50%, עכשיו באופן אידי, אין לו די חשיבות. ולכן אני צריך להוסיף לו חשיבות. איך אני אוסיף לו חשיבות? אני אעשה ממנו רוב. אם אני אעשה ממנו רוב, אז גם כשהוא מעורב, הוא מספיק חשוב. כשהוא מסודר ולא מעורב וייחודי לעצמו, די ב-50%. זה בעצם מה שאומר הר"ן, בואו נראה אותו עוד פעם. אלא דהכי אגמרי רחמנה למשה,
דבפלגה סגי, ואחר לא סגי לבפלגה לפי שנתמעט חשיבותו של מתיר מפני שנתערב, אפילו הכי, כל שיש רוב בין הקשר לא גרה מפלגה, דחשר עומד בפני עצמו, לפי שאין המיעוט מבטל חשיבות הרוב. חשוב לי אם כן להדגיש לדעת הרן, כשיש רוב שכח קשר, הוא לא מבטל את המיעוט. למה הוא לא מבטל את המיעוט? כי אין חיה כזאת. תערובת שאתה יכול להכיר כל שלב שבה, היא לא תתבטל. והרי את ענפי העץ הצומח, את ענפי האילן, אתה יכול להרים, ואתה יכול להכיר אותם. אין כאן מיעוט שמתבטל ברוב. ולכן אין לנו כאן דיני ביטול ברוב בסוגיה שלנו בכלל. אלא יש לנו דין כזה, שבתערובת, אם הרוב הוא כשר, תעזבו אותי עם השכח הפסול. אם הרוב הוא שכח כשר, אז יש לו חשיבות בסיכור על הסוכה. על הסוכה, יש לו חשיבות. הסוכה הזאת של עצמה כבניין שמגד על ישובה וצילתה מרובה מחמתה. כל איזה שכח פסול. ובכל, בכלל השכח, לשכח, הקשר, יש חשיבות. אם הוא היה מסודר וייחודי, די היה חצי. כשהוא לא מסודר והוא בתערובת עם השכח השני, אני צריך רוב, אבל אני צריך רק שתהיה לו חשיבות, אני לא צריך דיני ביטול, הוא לא צריך לבטל את השכח הפסול. זאת שיטת הרע. אני רוצה שנראה פה את הרע. רב שמעון שקופ, שנתתי לכם אותו, טוען שהרעה והרן זאת שיטה אחת, אני מסופק בזה. כלומר, אני מסכים בזה באופן חד סטרי, ולא בפן השני. בואו נקרא את בדק הבית. כאן אנחנו עוברים לדינים אחרים. עד עכשיו עסקנו בסוכה, עכשיו אנחנו עוסקים בקשרותו של כלי שבלה איסור. בכלל, עברנו למטבח, ואנחנו עוסקים בחשבותו של כלי שבלה איסור. עוד כתב הרשב"א, בתורת הבית, בכלי שטף שבלה מן האיסור, ונאסר, ואחר כך נתערב באחרים, שראוי לדינו בדבר שיש לו מתירים, שהרי אפשר להכשירם בעגלה. כלומר, בואו נראה מה אנחנו מדברים. יש לי כאן בבית, 100 סירים, בלי עין הרע. 100 סירים. ואחד מן הסירים האלה בלה איסור. אני לא יודע להבחין, כל הסירים אותו דבר. עליי להגעיל את כל הסירים. למה שלא יתבטל הסיר ב100 סירים? לא תגידו דבר שבמניין, לא נכנס לכל מיני שיקולים אחרים. למה שלא יתבטל סיר בתוך 99 סירים, דבר שיש לו מתירים. אתם מכירים את הכלל של דבר שיש לו מתירים. דבר שיש לו מתירים לא בטל, כיוון שניתן להתיר את הסיר באמצעות עגלה, אז תגעיל את כל 100 סירים והכל יהיה בסדר. מה רצית, דוד? זה לא כל כך תיכה רואה להתקבל הסיר. מה? תיכה רואה להתקבל. אמרתי, דבר שבמניין. זה היינו. אין כאן דבר, אין כאן חתיכה ראויה לכבד, וגם דבר של מניין אני מסופק, אבל בואו נסתפק בעובדה, די לנו בזה שזה דבר שיש לו. מה תראה? אומר על זה הרעיל, זה לא מקרה דבר שלו שמתירים בשום מקום שיש בו הוצאה והפסד. הרעיל אומר, זה לא נקרא דבר שיש לו מתירים. ביצה שנולדה ביום טוב, מתערבה ב100 ביצים אחרות, אז תחכה עד מוצאי אותו ותאכל אותם, זה נקרא דבר שיש לו מתירים, זה לא הפסד. אתה צריך להתחיל להגיל, להתחיל לבליקש ולהביא סיר גדול עם מים ולהתחיל להגיל 100 סירים. סיפור, הפסד, זה לא נקרא דבר שיש לו מתירים. הוא אומר, וכיוון שכן, אמרים על בעד אחד ביטרי בתים. הוא אומר, וזה אינו. דהך טעמה אחרינה, דאין לו ביטול לבד מטעמה שיש לו מתירים. דכל היכא דניכר האיסור, אין לו היתר ואין לו ביטול. וכל דבר שאפשר להוציא האיסור מתוכו, הרי הוא כניכר האיסור.
לפי האיסור, זה בכלל לא אסיר. כל הסירים הם חפצה של היתר. מה האיסור? הבלוע הוא האיסור. אם ניתן להוציא את הבלוע, הוא לא בטל. כלומר, לדעת הרעה, לדעתי זה חידוש עצום וגדול, מה שאומר כאן הרעה, חידוש עצום וגדול. מה משמעות ביטול? מהו גדר ביטול? שדבר מסוים הלך לאיבוד, כמו אבדה שהלכה לזותו של ים ולשלולתו של נער, שמשהו מסוים עבד לעולמים, אי אפשר יהיה לעולם לחשוף אותו. את האיסור טוען הרעה ניתן יהיה לחשוף, ניתן יהיה להוציא. אני לא מספיק מבין את הסברה שלו, אתה אף פעם לא תוכל לחשוף את האיסור. אתה תוכל לבטל אותו על ידי הגלה. אבל אתה לא תוכל לחשוף, אתה לא תוכל להחזיק את האיסור ביד. הוא הרי לא מחשיב את הסיר כדבר הזה, אלא את הטעם הבלוע בפנים כדבר הזה. נו, אתה יכול לשלוף את הטעם, אתה יכול להחזיק אותו ביד. זה לכאורה הלך לאיבוד, אבל הוא אומר דבר שאתה יכול להוציא אותו, נחשב כלא הלך לאיבוד, ולדעתו ממילא אין כאן דין ביטול, כיוון שאתה יכול כאילו למצוא את האיסור. אני מבין ביטול כדין אחר לגמרי. ביטול זה לא משהו שהלך לאיבוד. ביטול על פי עניות הבנתי. בואו נסביר, יש לך שלוש חתיכות. שוב, לא חתיכה ראויה להתכבד, אני כבר אומר. כן, יש לנו שלוש חתיכות. חתיכת איסור בתוך שתי חתיכות יותר. לכל חתיכה יש שם פרטי. כן? חתיכה אחת נקרא לאברהם, חתיכה שנייה נקרא ליצחק, חתיכה שלישית נקרא ליעקב. אבל יש לי גם תערובת. איך נקרא לתערובת? כהן. בואו נגיד נקרא לה כהן. אברהם כהן, יצחק כהן, יעקב כהן. יש כאן שם משפחה אחד, ויש כאן שלושה שמות פרטיים. השמות הפרטיים הלכו לאיבוד, כי אתה לא מכיר אף אחד. יש כאן שם משפחה אחד. אבל שם המשפחה נקבע על פי הרב ולא על פי המיעוט. זה דין אחר רבים להטות, זה דין של בית דין. פסיקה של בית דין נקבעת על פי הרוב נגד המיעוט. שם המשפחה של התערובת הזאת נקבע על פי הרוב ולא על פי המיעוט. ואם רוב החתיכות מותרות, יש לתערובת שם יותר. והשם הזה חל על כל שלוש החתיכות. שוב, מדרבנן, ייתכן שצריכים לזרוק חתיכה, ייתכן שצריכים לאכול אותם לא ביחד, ייתכן שצריכים לאכול אותם שלושה בני אדם שונים, אבל זה הכל מדרבנן. מדאורייתא הכל בטל, אתה יכול לאכול, חוץ מזה תוספות ריד נידח במסכת בבא בתרא, אתה יכול לאכול כל שלוש החתיכות ביחד. זה דין אחר, זה לא דין שדבר הלך לאיבוד, כמו שאומר הרע. זה דין של הכרעה על מהות התערובת, על פי הרוב שיש. ממילא, אני לא, ממילא, אני כרגע לא, לא נלך בדרכו של הרמב"ן, הרשב"א במשברת הבית חולק עליו, אבל זה כמובן דין אחר. ושוב אני אומר, עדיין קשה מה משמעות הביטול בשכח, כשאתה יכול לזהות אותו. הרעם שטוען שאין כאן ביטול לא צריך לסבור כמו הרעה. גם אם לא נקבל את סברת הרעה, שזה נקרא שאתה יכול לזהות, אבל כאן שאתה יכול לזהות את הענפים של האילן המקופף, לכאורה צודק הרן שאין כאן ביטול, ולמרות זאת התוספות בדף תתוו אומרים מפורש על הסוגיה שלנו, ומי הוא קשה להפירוש עד אינו דומה, שהתבטל שכח פסול בחשר, אף על פי שהקשר רוב, כיוון דאין מעורבים זה בזה, וניכר כל אחד לעצמו, כמו שפרש בקונטרס, דשכבתן לאל שערבו ואינו ניכר, הייני הוא פסול והייני הוא קשר. כלומר, התוספות אומר בשפודים וארוחות המיטה, זה לא בטל כי זה ניכר. אבל מה אומר התוספות? בענפי אילן זה כן בטל, כי זה לא ניכר. נכון, אפשר לקבל את התוספות, אני רק רוצה להעיר על הקושי שבזה. כרגע, כשאתה מסתכל ממרחק 20 מטר על השכח, כן? נגיד שהשכח נמצא שם לידכם, ליד אביחי, נמצא השכח, ואני מסתכל על זה מכאן.
אני לא יכול להבדיל בעין שלי איזה ענף הוא חלק מהאילן ואיזה ענף הוא לא חלק מהאילן. ולדעת התוספות זה מספיק כדי שזה ייחשב בטל. אני עדיין מעלה, זה מוזר. מה, אם אני יכול בשתי דקות, אני אפנה את זה ואני אדע בדיוק מה קשר ומה פסול. אז למה זה בטל? אבל התוספות אומרים שהדבר הזה בטל, את הדבר הזה מסביר בהרחבה, אבל שוב אומר פחות או יותר את הסברה שאמרנו, אני קורא בשערי יושר, בשין צדיחת, יש שם קטע מודגש, ואף על גב זה באיסור שאפשר להתברר אינו מתבטל, מכיוון דמדינה, כי מצמצמינה ללא באינן רובה, אלא דחשיר לשחק פסול, שעומד במקום אחד, זה ספרה אחרת שהריטב"א מביא. מכיוון דמעורב ברובה סמכינן, שמתערב בכל האיסור הנופל לך בלך, הוא מתבטל, כיוון שאין בו כדי צלתו מרובה מחמתו. בקיצור, הוא רואה את זה כתערובת גמורה, אם ממרחק 20 מטר, אני לא יכול להבחין, איזה ענף קצוץ ואיזה ענף מחובר לאילן, אז הדבר הזה מתבטל. כן, שיטת התוספות, רש"י במקום אחד מסכים איתה, במקום אחר כנראה חוזר בו, והוא אומר, הר"ן שכתב בהלכותיו בסוגיה להחליט שאין לפרש, אני קורא בשורה המודגשת הבאה, בסוף שינצדתת. והר"ן שכתב בהלכותיו בסוגיה להחליט שאין לפרש משום תורת ביטול ברוב, כיוון אפשר לברר, אין כאן דין ביטול ברוב, עשית בשיטת הראה. פה אני לא כל כך מסכים. שיטת הראה נראית לי מחודשת עד הגג. טעם האיסור ודאי בטל, גם אם אתה יכול להוציא אותו, אתה לא יכול להבחין בו. אתה לא יכול להחזיק אותו בידיים. הר"ן, גם אם יחלוק על הראה מכל וכל, טוען גוואלד, אין כאן ביטול. אם השכח הזה יכול להזדקף, ואני יכול להבדיל בינו לבין השכח ששוכב בסוכה, והוא תלוש, אין כאן ביטול. טוב, אני ממש לא חושב שצריכים להגיד שהר"ן הולך בשיטת הראה, אבל שיהיה זאת שיטת התוספות, שיטת רש"י, וכאן אני רוצה עכשיו לדון על שאלה אחרת בדיני ביטול, שאלת יסוד חשובה ביותר, למעשה כרגע אני נוגע בשאלה המרכזית ביותר בשיעור שלנו. נחלקו, ואנחנו תכף נראה את זה, ואתם ודאי ראיתם, נחלקו כאן רש"י והתוספות מצד אחד, נגד רוב הראשונים מצד שני, ורוב הראשונים זה כולל הרעבן, רעבן בנון, הרעבן והרביה, זה הקטע הגדול שהבאנו אותו, ובעקבותיהם הראש והטור, כך סוברים גם הר"ן והריטב"א, ובמרדכי רבנו שמשון מקוצי, ולמעשה רוב הראשונים חולקים על רש"י ועל התוספות, כאן בשאלה הזאת. לא ברור אם זאת המחלוקת ביניהם, אבל אנחנו נניח כרגע שזאת המחלוקת ביניהם, אני אלך בשיטת המגן אברהם, אחר כך אני אגיד גם את הבח שטוען שהם לא חולקים בזה, אבל אני קודם כל רוצה לדבר על המחלוקת ביניהם. מה המקרה שהגמרא מדברת עליו? והכה מצטרף שכח פסול בהדי שכח כשר. מבין רש"י בסוגיה שלנו, הוא אומר את הדברים האלה במפורש, שמדובר כאן על סוכה שחמתה מרובה מצילתה. חמתה מרובה מצילתה. נו, סוכה שחמתה מרובה מצילתה היא ודאי פסולה. אבל יש פה אילן. והאילן מוסיף לנו צל, ועכשיו כשאני מצרף את הצל המדולדל של הסוכה עם הצל המדולדל של האילן, ביחד צילתה מרובה בחמתה. אז זה אומר את הגמרא, זה באמצעות שכח פסול, ותרץ את הגמרא שחוותן. חוותן. הרוב הוא שכח כשר, האילן שכח פסול אבל הוא בטל, אמרנו לדעת רש"י ותוספות יש כאן תערובת.
אז הכל כשר וישר. נכון? עכשיו הסוכה צילתה מרובה מחמתה. אני רק רוצה להעיר שהצילתה מרובה מחמתה הזה, זה תערובת של שכח כשר ושכח פסול, ולא די בשכח הכשר, כדי שיהיה צילתה מרובה מחמתה. כלומר, לדעת רש"י, אני צריך לחדש חידוש עצום וגדול בענייני ביטול. ומה הוא? שהשכח הפסול, במקרה שלנו אנשי האילן, כשהערבתי אותם, השכח הפסול, כיוון שהוא בטל ברוב שכח כשר, אז הוא הופך להיות שכח כשר. אתם מבינים מה אמרתי? משל למה הדבר דומה? נתערבה לי חתיכת נבלה בשתי חתיכות כשרה. האחרונים משתמשים בביטוי הזה, הרבה אחרונים, אני אף פעם בחיים לא קיבלתי את זה. אבל האחרונים משתמשים הרבה בביטוי המזעזע הזה. חתיכת הנבלה. אני מודיע לכם ברגע הזה שחתיכת הנבלה נשחטה בסכין כשרה וטובה. ברגע הזה. לא היה פה שום סכין. למרות זאת הצלחתי להפוך את חתיכת הנבלה לחתיכת שחוטה. איך? על ידי שהערבתי אותה בתוך שתיים קשרות. אתם הבנתם מה שעשיתי? הצלחתי לקחת את האגוז שלנו ולהזכין אותו בשלוש שנים. ואגוז העורלה הפך להיות פתאום אגוז מעץ בן חמש שנים. איך? על ידי שהערבתי אותו ב-200 אגוזים כשרים. וביטוי של הרבה אחרונים שהדבר התאמה הופך להיות טהור, או שהדבר הטרף הופך להיות כשר, או שהדבר הפסול הופך להיות כשר, או כל מיני כאלה דברים. כלומר, אני מצליח להפוך דבר פסול לדבר קשה. ממש, והיה כל סיר בירושלים וביהודה, כן, מה, איך שהטמא הופך שם להיות טהור. כן, באיזה מין צורה כזאת, מישהו יכול להסביר לי את הדבר הזה? לי יש הסבר אחד, אני אגיד לכם אותו בסוד. אחי, אגמרי רחמנה למשה רבינו. אין לי הסבר. אין לי הסבר. איך פסול הופך להיות כשר, אין לי משם. אבל זה לכאורה, זה כתוב באמת, בהרבה אחוז, זה לכאורה מה שעולה כאן משתת רשב את הסבור. הרי לכולנו ברור שענפי אילן, ואני מתכוון על ענפי אילן שמחוברים בו היטב, לא נתלשו קשת או כל מיני דברים, כמו שאומר לנו השלטי גיבורים. ענפי אילן שמחוברים בו היטב, הם ענפים פסולים לשכח. בלי הענפים האלה, יש לי מעט מדי שכח. חמתה מרובה מצילתה. אבל כשענפי האילן התערבבו ברוב ענפים קלושים, אז השכח הפסול הפך להיות קשה. אך יגמרי רחמנה למשה, או שתשים שכח תלוש, או שתשים שכח מחובר, ותערבב אותו ברוב תלוש, ואז השכח המחובר גם כן יהפוך להיות קשר. אבל זה מה שעולה באמת מרש"י בתוספות. רוב הראשונים, כמו שאמרנו, ובואו ראש וראשון לכולם, אם כי הוא לא ראש וראשון לכולם, ראש וראשון לכל מי שאני מכיר זה הרעבן, אבל מי שאומר את השיטה הזאת בצורה הברורה ביותר זה הרבייה, אז בואו נקרא לזה שיטת הרבייה, ורוב הראשונים, ראש וטור, נהו אחריו, וגם רבינו שמשון מגונצי, כולם הלכו בעקבות הרבייה. הוא אומר לו ככה, תכף נראה. הוא אומר, אנחנו מדברים שיש שכח כשר בסוכה הזאת, חמתה מרובה מצילתה. אז בעצם מה הבעיה? למה אתה צריך חמתן? מה אכפת לך שיש איזשהו אילן שחמתו מרובה מצילתו, מסכך למעלה, הרי חמתו מרובה מצילתו? מה זה מפריע?
דעת הרבייה, הרבייה מסתמך על הריבה, הוא עצמו מסתמך על הריבה, על רבי יצחק בן אשר, כן, תלמידו של רש"י. אז אפשר לקרוא את זה בעצם לא שיטת הרבייה, אלא שיטת הריבה, זה יהיה יותר נכון, כי הוא עצמו מסתמך על הריבה. שיטת הריבה היא כזאת. זה השכח הכשר. כאן הסוכר וזה השכח הכשר. זה האילן. השכח הכשר, אם כשתי ידיים שלי אותו דבר, השכח הכשר, צילתו מרובה מחמתו, בואו נגיד זה האילן. האילן צילתו מרובה מחמתו. אבל. בואו נעשה את התנועה התיאורטית. אז זאת תנועה תיאורטית, לא תנועה נכונה. שני הענפים האלה של האילן עומדים ניצבים מעל שני השכחים האלה, למטה. ילדים קוראים לזה שכחים, אין דבר כזה שכחים, יש שכח. כן, אבל מעל שני הענפים התלושים כאן, הם פוסלים אותם, גם כשהם כאן. הם פוסלים את שני הענפים שנמצאים תחתם, כיוון ששני הענפים האלה לא נמצאים תחת כיפת השמיים. אז הם פסולים. אם אני מוריד את שני הענפים האלה, כמה אני נשאר? עם שלושה ענפים. עם שלושה ענפים בלבד, חמתה מרובה מצילתה. אני צריך גם את זה, כדי שיהיה צילתה מרובה מחמתה, אבל שני אלה נמצאים מעל שני אלה. אז הם לא נחשבים, הם פסולים. יש לנו כאן מחלוקת, והיא מחלוקת חשובה, בשאלה למה עושה סוכתו תחת האילן כאילו עשה בתוך הבית. האם זה דין כללי או זה דין בפרטים? לדעת רש"י והתוספות זה דין כללי. נגיד שיש לנו כאן סוכה וכאן אילן שצילתו מרובה מחמתו, האילן שצילתו מרובה מחמתו הוא כאילו בית, הוא תקרה. כשעשית כאן סוכה מתחת האילן, זה הכנס את התבן לאופריים. מה שווה לעשות סוכה תחת שכח? זה לא רציני. אבל זה דין כללי. אתה לא יכול לבנות סוכה בתוך הבית. אתה לא יכול לבנות סוכה מתחת איזשהו גורם מסכך אחר. זה דין כללי בכלל השכח מול כלל האילן. הריבה וסיעתו הופכים את זה לדין פרטי שנוגע לכל אחד ואחד מן הענפים. לא שיש לי שכח תחת אילן, אלא כל ענף אני צריך לבדוק אם הוא נמצא מול השמיים או שיש משהו חוצץ בינו לבין השמיים. זו תפיסת עולם אחר. הריבה אומר על כל ענף אני צריך לבדוק, הוא תחת השמיים או הוא תחת איזשהו אילן. אם יש אילן אפילו שחמתו מרובה מצילתו, אבל שני הענפים של האילן מצילים על שני הענפים האלה, אתה צריך להוריד אותם. תבדוק אם בשלושת אלה צילתו מרובה מחמתו ואתם רואים על היד שלי שלו. זאת מחלוקת בין רש"י וסיעתו לריבה וסיעתו. אבל אם אני לומד כמו המגן אברהם, אז ייתכן שיש ביניהם מחלוקת אחרת, והיא הרבה יותר מעניינת. לדעת רש"י, אני חוזר, השכח, זה השכח, חמתו מרובה מצילתו. השכח הזה לא קשה. כשאני מערב בו את הענפים של האילן, עכשיו צילתו מרובה מחמתו. אבל כדי להגיד שעכשיו הסוכה תהיה כשרה, אני צריך להגיד שענפי האילן, והאילן הזה צומח, כן, האילן הזה צומח. האיסור הפך להיות יותר. השכח הפסול של ענפי האילן הצומח הפך להיות שכח מותר במסגרת התערובת. אני כבר עזבתי את העובדה שהתערובת הזאת מאוד מלאכותית. את זה כבר עזבנו. ואני אומר, הפסול הפך להיות כשר. אומר לנו הריבה, לא. אמנם יש כאן תערובת,
אמנם השכח הפסול בטל בשכח הכשר, אבל מה פירוש השכח הפסול בטל בשכח הכשר? שאני לא נותן לו לפסול. אבל זה לא שאני הופך אותו להיות כשר. ולכן אני צריך שבשכח הכשר יהיה לי צילתה מרובה מחמתה. ולכן הוא מעמיד את זה שבשכח הכשר צילתה מרובה מחמתה. ואז גם אם הרבתי פה את ענפי העינן, אז הם לא פוסלים. אבל הם ודאי שלא מכשירים. משל למה הדבר הזה? בואו ניקח את הדברים שמדבר עליהם עונג יום טוב, ניתן לחלק בין שתי הסוגיות. אבל בואו נדבר על מה שדבר העונג יום טוב. רגע, אני אפתח את זה אצלי גם. בעצם יש לי פה. היה לי פה מקודם. כן? נקרא את זה כאן. פשוט עונג יום טוב. בסוף. על דבר שנתערבו חוטים שלא נתבו לשם ציצית וחוטים שנתבו לשם מצווה ציצית, אם מותר להטילם בבגד ארבע כנפות או לא. בקיצור, יש לי חוט אחד שלא נתבה לשם ציצית, אני מערב אותו עם שלושה חוטים, לא לכתחילה, נגיד שיתערב. אני מערב אותו עם שלושה חוטים שנתבו לשם ציצית. עכשיו יש לי ארבעה חוטים, האם אני יכול להטיל אותם בציצית? אם הפסול הפך להיות כשר, למה לא? יש לי ארבעה כשרים. אומר על זה עונג יום טוב, אין דבר כזה. לכאורה יש לדון בזה מדין ביטול. מן התורה, אחד מתראה בטל, וכשרים כל החוטים למצווה ציצית, ביום מקום אחרי, הסתפקנו טוב על זה. אם יש לדון בזה בדין ביטול, והארנו מקום ספק, די אפשר לומר, זה לא מהנה ביטול, אלא בדבר שאנו דנים עליו, שיש בו איסור או פסול, וזה אמרה התורה, שמתערב ברוב, להסתלק פסולו מעליו. ונעשה כדבר שנתבטל בו ואין בו פסול, אבל בדבר שפסולו מפני שמחוסר מעשה כמו מצא שלא נאפה לשמה, בזה אפילו נתרחב במצות הפויות לשמה, נמי לא מעני, משום שנתבטל לו, ישיג מעלת המבטל. מחלק לנו כאן העונג יום טוב, חלוקה פשוטה ובסיסית. אם חתיכת נבלה נתערבה בשתי קשרות, שתאכל את זה ותאבון שיעמוד לך בגרון. אבל מותר לך לאכול את זה. כיוון שאין כאן דין פסול. אבל זה לא אומר שאני יכול לתת לזה את מעלת המבטל. כשאני צריך ארבעה חוצי ציצית, אני צריך ארבעה חוטים שנתבו לשמם. אם אתה שם לי כאן שלושה חוטים שנתבו לשמם וחוט אחד שלא נתבה לשמם, אז הוא לא נתבע לשמו. איך תהפוך את זה להיות ציצית כשרה? אתה יכול לבטל את האיסור שבו, אתה לא יכול להפוך אותו להיות משהו כשר? כשאתה צריך חלוט של משהו כשר. מצה. אתה צריך מצה, מצה שנאפתה לשמה. כשאני מדבר על מצת מצווה בליל הסדר. ביטול לא ייתן למצה הזאת גדר מצה שנאפתה לשמה. ביטול יכול להתיר לך לאכול את זה. הוא לא יכול לתת לזה איזושהי מעלה שאין לזה. לכאורה השכח דומה לזה. איך שכח פסול יוכל להפוך להיות שכח כשר ולתרום לי כאן למציאות חדשה של צילתה מרובה מחמתה? זה לא יכול להיות. ממילא טוען הריבה ובעקבותיו הרביה וכל הנה רבבת שדיברנו עליהם מקודם. צריך קודם כל שהשכח הכשר יהיה צילתה מרובה מחמתה, ורק אחר כך אתה תוכל לכפות עליה את האילן ולערב את ענפי האילן בתוכה, אבל לא שתסתמך על ענפי האילן. כך עולה המחלוקת, כך עולה מתוך המגן אברהם, הבך טוען שזה לא נכון, אבל אני לא בטוח שמספיק לדבר עליו. אבל כדאי לדעת שהבך חולק על העמדה הזאת שעשינו,
מכל מקום אני חוזר ואומר על פי דברינו, יש שתי מחלוקות בין רש"י וסיעתו לריב"א וסיעתו. מחלוקת אחת, האם הפסול מצטרף לכשר ומקבל את מעלתו, ברש"י משמע שהפסול מצטרף לכשר ומקבל את מעלתו, שהרי בשכח הכשר חמתו מרובה מצילתו. ואחרי שחוות תעליו את האילן, זה הופך להיות כשר. לריבה וסיעתו, הפסול אולי מתבטל, לא פוסל, אבל הוא לא יכול לקבל את מעלת הכשר. ולכן אתה חייב מראש שיהיה לך צילתה מרובה מחמתה, ורק אחר כך אתה תחוות עליה את ענפי האילן. מחלוקת שנייה בין רש"י לריב"א היא מחלוקת מבחינתנו קצת פחות חשובה, אבל היא חשובה מאוד. בשאלה מה הפגם בענפי האילן הצומח. האם זה שיש לך גג מעל הסוכה, עושה סוכתו מתחת האילן כי לא עשה בתוך הבית, או שאתה דן על כל ענף וענף, ואתה אומר, אם ענף של האילן מיצל על ענף אחד של הסוכה, אז הענף ההוא של הסוכה פסול. ולכן אתה צריך לחוות אותם ולערב אותם, כדי שהם לא יפסלו לך את ענפי הסכך. כן. אפשר לחוות את הסכך כשאתה חוות את הסכך, ואז מה? ואז? לא. לשיטת הריב"א הוא לא יוכל להתבטל. סכך פסול לא יוכל להצטרף לצילתה מרובה מחמתה. בחצי חצי, מה שיש לנו זה דין מיוחד של חצי חצי. אבל אם יש לך מצב של צילתה מרובה, של חמתה מרובה מצילתה, הוא לא יוכל לתרום לצילתה מרובה מחמתה, לדעת הריב"א. בואו רק נראה את הרביה בפנים, יש נראה שאני לא המצאתי אותו. ואחר כך נראה את המגן אברהם, תסתכל ברביה. טוב, הוא ארוך, כשהוא מביא את רבנו יבע, זה הריב"א. הוא אומר, נראה את הסוף. לא. לא הסוף, אבל בואו נראה מההתחלה. ורש פרש, הרקע מצטרף שכך פסול בעדי שכך כשר, משמע מדבריו, שהיא מסוכת צילתה מרובה מחמתה, אפילו אם האילן מיצל נגד שכך הסוכה, כשר אפילו בשלו חוותה. כן, בגלל שזה אילן שצילתו מרובה מחמתו. ולכמן חזר בו, ואמרתי לכם יש רשי שמשמע באמת כמו אביה. נעזור את זה. נראה, אולי נגיע לזה לבד. וכן בינות אינמי מדברי רבינו יבא, רבינו יצחק בן אשר. וכן מסתבר שהצל הוא מן האילן ולא מן הסוכה, שהרי מיטול שכך הסוכה, אתה תמציל האילן, כיוון שמונחים ענפי האילן כנגד השכך הכשר, זה וזה גורם פסול. וביו, אם היה כך שענפי האילן לא היו מצילים כנגד השכך, אלא כנגד מקום האוויר שמן יוצא השכך הקשר, אז הוא אומר קשר. זה נעזור. אבל דבר אחד ברור ממנו, שאם ענפי האילן, יד הזאת זה האילן והיד הזאת זה השכך הקשר, אם הם כנגדם, אז הם פוסלים את שני הענפים האלה. זה בעצם העיקרון הקיים בו, וכאמור כך בעצם טוענים כמוהו, רוב הראשונים. נמשיך. אופס, מתחיל פה להציק. בואו נראה את רש"י. שוב, בסוכה בדף ט עמוד ב'.
מהן אצל האילן לצל השכח, להשלים צילתה של סוכה. כלומר, משמע שהאילן הוא משלים לצילתה מרובה מחמתה. גם בתוספות, בתת עמוד ב' שם, כתוב עם הסוכה שתחת האילן מסוככת כראוי שצילתה מרובה מחמתה, לא מסתבר שתיפסל משום צירוף שכח פסול. כיוון דכי שקלת לפסול, עדיין צילתה מרובה. אלא כשאין צילתה מרובה, אלא מחמת הפסול הערך. זה כבר דיבר. רש"י בדף י', מה שטוען הרביעה שרש"י חזר בו, זה בסוכה על גבי סוכה. הוא אומר שם, דאי עליונה למעלה מ-20, אם הסוכה העליונה היא למעלה מ-20, אז גם זה פסול, אף תחתונה פסולה. למרות שהסוכה התחתונה צילתה מרובה מחמתה. אם יש מעליה למעלה מ-20 סוכה אחרת, אף תחתונה פסולה, שהוא שמצטרף שכח פסול בעדי כשר וכולי, וגם בהמשך, אבל קי בתוך 20 להצטרף, ובלבד שלא תהיה צילתה מרובה מחמתה. ובכן, אני אומר שוב, הסוכה העליונה פוסלת את התחתונה, אם היא למעלה מ-20, למרות שהתחתונה צילתה מרובה מחמתה. טוב, את הרביעה כבר אמרנו, וגם הראש אומר, הראש הוא קצר, אז אני אקריא אותו. אבל רבינו האבי עזרי כתב בשם ריבה, שאם לא חוותן, נעשו הראש בסימן י' ד', אפילו חמתו של אילן מרובה מצל האילן, והסוכה צילתה מרובה מחמתה, שהרי הצל הוא מן האילן ולא מן הסוכה. כמו שאמרנו, ענפי האילן פוסלים את ענפי הסוכה שתחתם, כל הדבר הזה כבר הסברנו, אותו דבר מביא הטור, ואני רק רוצה לקרוא פה את המגן אברהם. אני אומר לכם בקצרה שהבא חולק עליו, אני לא רוצה להסתבך יותר מדי, אני קורא את המגן אברהם, בסימן תפרש כפב סעיף קטן דלת יש לכם. מי הוא אם השפיל? ודווקא כשהסוכה צילתה מרובה בלא אילן, ואין האילן מצטרף עם, ואין זה ביטול גמור, כיוון שיכול להסירו, מסביר כמובן שיטת הרביעה כאן, שיטת הרביעה והריבה, כיוון שיכול להסירו, לכך אינו פוסל ואינו מצטרף. אתם שמים לב? חשוב לי להדגיש, המגן אברהם לא אומר את זה בכל תערובת. הוא אומר את זה רק בתערובת הזאת כאן, שזה לא בדיוק תערובת. למה שהרי יכול להסירו? כמו שאמר הר"ן, זה לא לגמרי תערובת. אז במין תערובת פרובלמטית כזאת, המגן אברהם נוקט כאן שיטת ביניים ואומר, לא פוסל ולא מצטרף. כלומר, זה גם לא הופך להיות יותר, אבל זה גם לא פסול מחמת עצמו. כן? בסדר. בואו נראה, אני רוצה להקריא את הריטב"א, נותן כאן שלוש דרגות ואני קורא את ההבחנה השנייה שלו. והשני כשחוותן וערבן, דכי איקרו בה משכח כשר, ואין האילן צילתו מרובה מחמתו כשרה. והרי זה מבואר ונכון בשם רבינו הגדול, מפי תלמידו מורי הרב, כלומר מפי הרעה. רבינו הגדול זה כמובן הרמב"ן. כלומר, אני חוזר ואומר, אם האילן חמתו מרובה מצילתו, ואילו השכח צילתו מרובה מחמתו, אז זה כשר. אבל אם השכח אין צילתו מרובה מחמתו, אז השכח לא יכול להצטרף אליו. זה דבר שאני אומר, אפשר לפלפל בו הרבה, ואני רוצה לראות את העיקרון שדיברנו עליו במקום אחר, לא בענייני סוכה, ונלך לרמב"ן בהלכות חלה. נראה אותו ונראה אחר כך את המערית על גזי, שהוא הנושא כלים שלו. וכן מדבר שם על עיסה שיש בה חיטים ויש בה אורז,
יש כאן כלל של גרירה, ולמרות שיש כלל של גרירה, שהחיטים גוררים את האורז להיות כמותם, ואז יהיה חלב בחלה, האורז כמובן לא חייב בחלה, החיטים חייבות בחלה. אז הוא אומר, תסתכלו בשורה האחרונה בעמודה הימנית, ואין חיטים גוררים את האורז, אלא כשיש בחיטים עצמם שיעור אחר. כלומר, אם אין בחיטים שיעור חיוב חלה, למרות שהאורז כמותם, הוא לא מצטרף איתם לכמות שמחייבת חלב. מיוהיך דרובה וטעמה דגן ואית בה שיעורה מדגן, אם יש שיעור בחיטה, בעיסה של דגן, וגם הרוב והטעם של דגן, כסבר רבונה דכולו חייבים. וקטע שמינת הממתניתין, ומגמרה דאיתמר עלה, דכל שעושה עיסה אפילו מן האורז עם החיטים, לעולם אינו נגרר, אלא ביש שם דגן כשיעור. בואו נראה עוד פעם את הקטע הבא מודגש, אלא ודאי אם עשה עיסה ויש בה כשיעור מחמשת המינים, והערב בה אחד מכל שאר המינים, כמו אורז, אז לינה בתרובה ועירובה וטעם הדגן חייבת, אבל הכל בתנאי שיש שיעור. כלומר, האורז לא יצטרף, כדי להגיד, כיוון שזה תערובת שהחיטה גוררת את הכל, אז ממילא אנחנו נצטרך להפריש מזה חלה, לא נצטרך להפריש מזה חלה. כלומר, האורז לא מקבל את התכונה החיובית של החיטה שמבטלת אותו, להיות משהו שהוא בר הפרשת חלה. המערית על גזי אומר לנו דבר בדיוק הפוך. ובואו נראה אותו. נראה רק את החלקים המודגשים. דאוכל כזית מהעיסה חייב משום טבל, ואדם יוצא ידי חובתו מצא כשאוכל כזית מן העיסה, דכיוון דאיקה שיעור מדגן, ורובה דגן וטעמה דגן, אף דלא שייך גרירה, מכל מקום חיוב הדגיפי הוא, דהכל נהפך להיות כדגן עצמו. כלומר, אם יש לי שיעור מדגן ואורז ביחד, האורז הפך להיות דגן, לענייננו, האורז הפך להיות דגן, והכל זה הוא טבל וחייב כמובן בחלה. דכיוון דמה שיש בעיסה משאר מינים עם החיטים ומהאורז, עם שאר דלת מינים, בטיל ברובה דדגן, דהקיימלן דכל אשר נתבטל ברוב, נעשה הכל כדמיון הרוב, כדקיימלן באיסורים, דמין בשאינו מינו מתבטל ברוב יותר. אומר לנו שחור על גבי לבן בדיוק את ההפך. כלומר, כמו שאמרנו עם הקסם הזה, האורז הופך לענייננו להיות דגן, מכל בחינה שהיא. נראה גם שות אבני מילואים. איברה למען דאמר אין מבטלים איסור אינו אלא דרבנן, נראה לנו דעתי דרך מן התורה עשו. משום דאנו מוזרים על תרומה שלא נפסידנה, כדכתיב ושמרתם את שמרת תרומותיי, ומן התורה צריך שימור של הנפסית תרומה, וכן כתב הרמב"ם בפרק י"ב בתרומות, וכשמבטל תרומה בתוך הכלואין, הרי נהפך האיסור להיתר, ונעשה מתרומה כלואין. ואחרי רבים להטות. אתם שומעים? הוא מדבר שם על השאלה, על האפשרות, במקום של איזשהו דוח הגדול, לקחת תרומה ולבטל אותה ברוב חולין, כאן כמובן לא מספיק רוב, צריכים פי מאה, כן, תרומה הרי לא מתבטלת עד 100, אבל בואו נקרא לזה רוב, רוב של 100. לבטל תרומה ברוב חולין כדי שאפשר יהיה לאכול את הכל. מדובר שם על כל מיני מצבים דחוקים מאוד. הוא אומר שאסור לעשות את זה. למה? לא בגלל הם מבטלים איסור לכתחיל. הגורם הזה הוא כבר הצליח להתגבר. אלא בגלל הכלל של משמרת תרומותיי. אם אתה לוקח תרומה ומערב אותה בתוך 100 חולין, הפכת אותה להיות היתר,
ואם הפכת אותה להיות חולין, הרי כאילו לקחת תרומה ואיבדת אותה בידיים. וזה עובר על משמרת תרומותיי, זה דבר שאסור לעשות. יש לנו כאן, אם כן, מחלוקת חשובה מאוד בין הפוסקים, ושוב אני רוצה להבדיל בין מקרה למקרה, המחלוקת שדיברנו בשני מקרים. להפוך תרומה לחולין, כמו שאומר אבני מילואים, אני לא מדבר על שאלה אם זה מותר או אסור, זה יחסית קל. כי המיעוט בטל בתוך הרוב, אז בטל ממנו שם תרומה. בסדר. להפוך חולין לתרומה, או להפוך, בואו נגיד, שכח לא כשר לקשר, כלומר שאתה צריך לתת לו תואר פוזיטיבי, זה כמו שאמרנו יותר מסובך. ייתכן שזה אי אפשר לעשות. וזה מה שאמרנו, עונג יום טוב. להפוך חוטים שנטבו לא לשמם, או מצע שנאפתה לא לשמה, על ידי ביטול ברוב למצע שנאפתה לשמה, זה יותר מסובך. כלומר, גם אם אני אקבל את האבני מילואים, שהתרומה הפכה להיות חולין, זה לא אומר שאני אקבל את זה בציצית, במסע לשמה וגם לא בשכח. שוב, אפשר בחילוקים דקים להבדיל בין שכח לבין ציצית, אני יכול לעשות את זה, אבל על זה ניתן לכם לשבור את הראש, על ההבדלים הקטנים. באופן עקרוני זה אותו דבר. שוב, אני חוזר, כל הדברים האלה יוצאים מהנחה, שעליי לא מקובלת, ולכן שמחתי מאוד לראות גם שעל השערי יושר היא לא מקובלת, אבל אני לא אקרא אותו, תקראו אותו לבד, הוא ארוך. וזוהי ההבנה שהמיעוט באופן עקרוני הופך להיות כמו הרוב. אולי רק לבטל את האיסור שבו ולא להצמיח לו איזה כנפיים חדשות, אבל האיסור הופך להיות כמו הרוב. עליי זה לא מקובל, מה הופך את האיסור, איזה קסם, הופך פה את התרומה להיות חולין, או הופך פה את החולין להיות תרומה, איזה קסם עושה את זה, אני לא מבין את זה. על פי עניות הבנתי, ביטול ברוב, וזאת גם שיטת רב שמעון שקופ, על פי עניות הבנתי, ביטול ברוב, עכשיו אתם תנחשו את שלוש המילים הבאות שלי. מי ינחש? לא יכול להיות שלא תנחשו. מתי? מה? לא שומע. לא, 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 לא. משהו שאני אוהב הרבה יותר. מה? דין בגברה. דין בגברה ולא בחפצה. יפה מאוד. ואני אסביר. כל מה שתיארנו בהנה רבבתא, שזה דין בחפצה. האיסור הופך להיות היתר, ואני אמרתי, איך דבר כזה קורה? לעניות הבנתי וגם לאושר דעתו של רב שמעון שקופ, זה דין בגברה. כלומר, בהתייחסות שלי אל האיסור. שנכנסה חתיכת נבלה לתוך שתי חתיכות כשרה, ואני לא יודע להבחין. אז השאלה איך אני מתייחס לכל חתיכה, אני מתייחס עכשיו לכל חתיכה בשם המשפחה שלה, משפחת כהן, ולא בשם הפרטי שלה. כיוון שאני לא יודע להבחין. הפכה להיות לי שלישיית תאומים שאני לא יודע להבדיל בני. אז אני מתייחס רק לשם המשפחה. בהתייחסות שלי מותר לי לאכול את זה, כיוון שמבחינתי זה חלק מתערובת היתר. אם יבוא אדם אחר והוא יודע להבדיל ביניהם, אני לא יודע להבדיל. אם יבוא אדם אחר והוא יודע להבדיל ביניהם, אז יהיה אסור לו לאכול את החתיכה הזו. כיוון שהוא יודע שהיא איסור. והיא איסורה נשאר עליה. אבל רק בהתייחסות שלי זה קרה, זה לא איסור שהפך להיות היתר. ממילא, גם אם אתה מערב את התרומה בתוך החולין, אתה לא עברת על משמרת תרומותיי. לא שינית שום דבר בגוף התרומה. רק גרמת לכך שההתייחסות שלך אל הדבר הזה יהיה כזה שמותר לאכול את זה.
במה תלויה המחלוקת הזאת? פה אני חייב לומר את הדבר הזה, יש לנו עוד הרבה עבודה אחר כך, אבל פה אני חייב לומר במה תלויה המחלוקת הזאת. כל עניין ביטול מרוב, ברוב, גזרת הכתוב, הכי אגמרי אחמנה למשה מישראל. מאיפה אנחנו לומדים ביטול מרוב? מאחר רבים לעתות. אגב, כיוון שבתחילת השיעור צעקתי משהו על חיבוט הרבה, אז עכשיו אני גם אצעק משהו, על אחרי רבים לעתות. אתם שמים לב שמה שאנחנו עושים באחרי רבים לעתות, אנחנו לוקחים פסוק והופכים אותו מהראש על הרגליים. אתם יודעים את זה, נכון? להגיד אחרי רבים לעתות, מבחינת פשוטו של מקרא, זה כמו להגיד, לדבר על מצוות ועבדתם אלוהים אחרים. זה בדיוק אותו דבר. כתוב בתורה, ועבדתם אלוהים אחרים, נכון? כתוב, הישמרו לכם, פן, יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים. איפה כתוב אחרי רבים לעתות? ולא תענה על ריב לנטות אחרי רבים לרעות. מה נאמר בתחילה? לא תהיה אחרי רבים לרעות. ולא תענה על ריב לנטות אחרי רבים לעתות. נראה שאסור לעשות את זה. אבל מכל מקום חז"ל למדו, וזה אני בהחלט מסכים, לאחי אגברי רחמנא למשה, ופשוט מאוד לנו שאנחנו הולכים אחרי רוב דיינים, ושאפשר לגזור את החצי פסוק הזה, ולהגיד אחרי רבים להטות. וכאן אני רק שואל את השאלה הגדולה. יש לנו, בואו נגיד 13 דיינים, פסקו שפלוני חייב מיטה, ועשרה פסקו שהוא זכאי. כן, 23 דיינים, 13 פסקו שפלוני חייב מיטה, ועשרה פסקו שהוא זכאי. מהי המשמעות? כולנו יודעים שאנחנו לא הורגים אותו על סמך 13, אנחנו הורגים אותו על סמך 23, נכון? הרי אם היו לי רק 13 אלה והעשרה אחרים לא היו, אז אי אפשר לפסוק את הדין, נכון? זה היה בדיוק העניין של בית שמאי ובית הלל, שלא נתנו להם לעזוב את בית המדרש. עמדו עליהם בחרבותיהם. זה אותו עקרון, אמרו, אנחנו נמנה אתכם. אבל לעניין שלנו ודאי שזה בדין של 23 פסקו. מה המשמעות של בדין של 23 פסקו? הנערה ובאת העונג יום טוב, ואבנה מילוי, והמערית על גזי. הם יגידו, היה דיון פנימי. מכאן ואילך, כל העשרה המתירים חייבים להסכים עם השלושה העשרה האחרים שפלוני חייב מיטה. ואז פסקו 23 אנשים שפלוני חייב מיטה. 13 פסקו את זה כי השתכנעו שהוא עבר את האפירה, ועשרה כי השתכנעו שבגלל שהם מיעוט הם צריכים לקבל את דעתם. אבל המשמעות שבדין של 23 פסקו שהוא חייב מיטה, זה ש23 דיינים השתכנעו שאכן הוא חייב מיטה. וזוהי המשמעות שהאיסור הופך להיות אתר, או שלא לשמוע הופך להיות לשמוע, או כל מיני הדברים האלה. כלומר, הדיין שהתיר, הדיין שהקל, הפך להיות דיין שמחמיר. אני יכול להבין את הדין של בית דין בצורה אחרת כמובן. ומה היא? עשרת הדיינים ממשיכים להגיד, פלוני זכאי. אבל הם אומרים, אנחנו אחראים על פסק הדין, כיוון שהיינו חלק מבית הדין הזה. זה לא שאנחנו מסכימים, אבל אנחנו מסכימים לקבל אחריות על פסק הדין. למרות שאנחנו חושבים שפלוני זכאי, ולא צריכים להרוג אותו. אתם מבינים את ההבדל? כלומר, באפשרות השנייה שאמרתי, רק כלפי חוץ שאנחנו נבוא לעולם, כולנו נקבל אחריות. אבל כלפי שמיה הם יודעים שאני זיקיתי ואני לא חייבתי. ולא קיבלתי את דעת החולקים. קיבלתי שאני אחראי על פסק הדין. כלומר, האיסור לא הופך להיות יותר, אבל בהתייחסות החיצונית של מישהו אל הדבר הזה, הוא יוכל להתייחס אל החתיכה הזאת כאל יותר. זה,
זה פחות או יותר ההבדל בהבנת דין אחרי רבים להטות. אתם איתי, כן? בדבר הזה סיימתי את החלק הקשה ואת החלק החשוב, עדיין נותרו לנו כאן מספר שאלות קריטיות וחשובות, ואני רוצה שאנחנו נדון עליהן. אני רוצה לדון עכשיו על שאלה קצת מציקה, קצת מנדנדת, אבל חשובה מעין כמותה. מה זה בדיוק חוותן? עוד לפני שאני מגיע לבעל המאור. בעל המאור זה החלק הבא. אבל, והחלק האחרון, אם נגיע אליו. אבל מה זה בדיוק חוותן? בואו עכשיו תסתכלו. זה השכח הקשר, זה השכח הפסול. כן? זה האילן. תזכרו, יד ימין שלי, שמאל לגביכם, זה אילן. כן? זה שכח קצוץ. אני עכשיו מדבר בפנטומימה. ונותן לכם עכשיו שלוש תמונות. הבנתם את שלוש התמונות? כלומר, אני רוצה לעשות את ההבחנה, וזה נעשה כאן בפוסקים, והיא חשובה ביותר. האם ענפי האילן, או במושגים של הראשונים, הלטש, כלומר, כשאתה מפרק את הרעפים מהגג, ונותרו לך הקרשים הקבועים האלה, שהם שכח פסול כמובן, בגלל שהם קבועים בבניין, איפה אתה שם את השכח? אתה שם את השכח הקשר מעליהם, אתה שם את השכח הקשר מתחתם, או אתה שם אותם כך, מעורבים בצורה כזאת. יש לנו כאן שלוש שיטות חשובות מאוד בפסקים, ואני רוצה שתראה. אני קורא את המורדכי. יכולים לפתוח בתשין למדלד, הוא עוסק בזה בצורה המפורטת ביותר. לא שנו, אבל חמתו של אילן מרובה מצילתו כשרה. ופריך, והכה מצטרף, שכח פסול בהדי שכח כשר. ופרש רשי ורבנו תם, זה אין כפדה. אלא במקום שהשכח הכשר, חמתו מרובה מצילתו, וצריך לעליון, זה כבר אמרנו. ורבנו שמשון מקוצי, הוא כמובן כמו הריבה וכמו הרבייה, פירל דסוף סוף דשחק פסול מחובר פוסק שכנגדו למטה, כל ענף פוסל ענף, זה כבר אמרנו. והקטיה מצטרף, אבל כשחוותן כדי משן יוסף אז לא מפס לענפים, הסוכה לפי שהם מיעוט, וכמה לה שיקחה בשפודין וברוכות המיטה, אם יש ביניהם רווח כמותם כשרה ופירוש, הרב רבי שמשון מקוצי, יש להחמיר להסיר את הלטש שעל הסוכה, הלטש זה כאמור המשבצות של הקורות האלה, שעליהם מונחים הרעפים, אף על פי שצילתה מרובה מחמתה, לפי שהם פוסלים כנגדם. ומורי הרב רבנו פרץ, היה מצווה להשים הערבה עליהם, אינמי לזקוף הערבה עד הלטש, דלהבה כמו חוותן. כלומר, הלטש במצב הרגיל, או בואו נגיד הקורות שמחזיקות את הרעפים. במצב הנורמלי מישהו בונה לעצמו, מסיר את הרעפים, בונה סוכה בתוך הבית, בסלון, בונה סוכה, שם שכח, ומעל השכח נמצאות הקורות הקבועות. זה אומר לנו כאן רבינו שמשון, צריכים להסיר את הקורות הקבועות. בקיצור, צריכים להחריב את הבית. כן? כלומר, אבל צריכים להסיר את הקורות הקבועות, כיוון שאם הקורות הקבועות מעליהם, למרות שזה ככה, אני רוצה להבהיר, למרות שזה בצורה כזאת, זה שכח כשר, תחת שכח פסול, ושכח כשר, תחת שכח פסול, אמרנו, השכח הפסול, כל ענף פוסל את הענף שתחתיו.
לכן אומר רבנו פרץ, גם צווה להשים הערבה עליהם, אינם מלזקוף את הערבה עד עלת האש ללהבה כמו חפדן, כלומר כמו שיטת רש"י ותוספות. כלומר, מה אומר רבנו פרץ? זה הסכך הכשר, זה הלטש, הסכך הפזול, נכון? מה אתה עושה? הקערות אותו, שים אותו מעליו. זה בסדר. אם הסכך הכשר מעל הסכך הפסול, או מעל ענפי האילן, זה בסדר. הנה מי, הוא מציע לעשות כמו רש"י בתוספות. כלומר, לאחר לקחת את הסכך הכשר, ואיך לשים אותו? מעורבב. יותר נכון ככה. כן, תשובה כזאת. כלומר, אם זה מעורבב, תערובת, וכמו שאמרנו, בתערובת, המיעוט בטל בתוך הכשר, והוא לא פוסל אותו, כיוון שהוא מעורב יחד איתו. אני לא בדק בדיוק, גם כאן זה טיפה מעורב. הוא מציע גם פתרון אחר. מה הפתרון האחר? שהוא יהיה מעליו. כבר אם הסכך הפסול למטה, והסכך הכשר למעלה, זה לא כמו שם סדין מפני הנשר, ונעזוב כרגע את ההבדלים האלה. בסופו של דבר, הסכך, כלומר, הגנה מקרני השמש, כמו שהיה במדבר, מה נותן? הסכך הכשר. ולכן, אם הסכך הכשר מעל הסכך הפסול, זה הרי מחובר. או לטש, לא משנה כרגע. אם הסכך הכשר מעל הסכך הפסול, כשר. אם הוא מעורב איתו, ודאי כשר. אם הוא מתחתיו, פסול. זה מעניין. בואו נציץ רגע אחד בבעל המאור. אנחנו לא נלמד את כל השיטה שלו, ניקח ממנו רק דבר אחד. בעל המאור תמיד מעניין. זה שהיום אני כנראה לא אספיק את בעל המאור, זה החמצה שכולה שלי. שימו לב, באמצע, אני קורא מאיזה דיבור, ואפילו לחסות בהן לכתחילה מותר, ולא אמרן, אלא באילן שחמתו מרובה מצילתו. אבל אם צילתו מרובה מחמתו, אף על פי שחוותן עם שכך האילן פסולה, דאבה לי סוכה שתחת האילן. שואים. צילתו מרובה מחמתו, סוכה שתחת האילן, פסולה, כשהאילן כמובן, מעל הסוכה, ממשיך ואומר, וכל שכן, אם שיקח על גביו. כלומר, אני חוזר שוב, דבר כזה פסול, כשזה צילתו מרובה מחמתו, כל שכן, שהוא נמצא למטה. כלומר, אם יש חציצה של אילן בינך לבין השכך, אתה לא יוצא דרך בב השכך. עדיף שהשכך יהיה למטה מאשר למעלה, אבל במקרה שהוא מדבר עליו שצילתו של האילן מרובה מחמתו, לא זה יעזור ולא זה יעזור. אבל דבר אחד ברור, קודם כל השכך צריך להיות מעל הראש שלך. מה למעלה? קצת פחות מעניין. בשיטת רבנו פרץ ראינו הפוך. השכך צריך להגן מהשמש. אם כאן יש לך לטש למטה, נישט גיפר לך. אם זה יודע למטה, למטה, למעלה, למטה, כשמעורב, זה ודאי הטוב ביותר. גם ברש"י ותוספות אני חוזר למרדכי. כן. אבל כשחוותן כדמשנה הספר, אז לא מפרס לענפים מסוגל לפי שהם מיעוט, וקיים אלן שיקחה בשפודין, כלומר כשהם נמצאים בשורה אחת, זה ודאי הטוב ביותר, וכך מסבירים גם רש"י ותוספות. השאלה שלמעלה, למטה, למטה, למעלה, דן בהרחבה מעבר לראשונים, הביאור הלכה. אני רוצה שנראה את הביאור הלכה. אמנם בעיקר דינו דהרמה שהעתיק מהמרדכי דמקרא עירוב תמה על זה בספר חמת משה. ואם כן יש חילוק, דין הסכך כאשר תחת הפסול בעינן עירוב, דווקא שלא יהיו ניכרים,
ואם הקשר למעלה מן הפסול, לא בעין הנירוב, אלא בהשפלה בעל מסעי. כלומר, אם זה השכח הקשר, נכון? אם הוא נמצא תחת על האש, אני צריך לערב אותם ככה. אם הוא נמצא מעל השכח, אז זה יכול להיות בליגוע בו מלמעלה, והכל בסדר. אומר והריך בזה, והוכיח דן לחלק, ודעתו דאמור דחי, ורבינו שמשון מקוצי, לא סביר עליו כפירוש ורש"י ותוספות שפרשו חוותן היינו שערבן, אלא פירושו שהשפילן למטה, זה בעצם הפירוש של חוותן. ועל פי זה כתב המרדכי, מורי הרב רבנו פרץ, היה מצווה לשים הערבה עליהם, והעניין הוא לסביר עליו כל שמונחים זה על גבי זה, היינו חוותה. והארכי משמע דכתב שם לגבי אילת אש וכו' וכו' וכו'. אני חוזר שוב, לא נראה את כל הפלפול מפאת קוצר הזמן, לא נראה את כל הפלפול שעושה כאן באור הלכה, תלמדו אותו, אבל באור הלכה מסכים עם החמד משה, ולדעתו השפילן זה חוותן, ולכן כשר בכל אחת משלוש אפשרויות. גם כשהפסול על הכשר, הם נחשבים ביחד. כמובן, אם בקשר צילתה מרובה מחמתה, ואם הוא רוב, זה מצב שנקרא תערובת, זה מצב שוודאי נקרא תערובת, זה מצב שוודאי הוא ודאי נקרא. כל שלושת המצבים לדעת הביאור הלכה שלו. זה פלא עצום, רבותיי, ביאור הלכה שמקל, לא קורה הרבה, פה הוא ממש מקל, בדבר הזה, צריכים לזכור שהמרדכי, הקל רק בשם רבינו פרץ, הקל רק בשני מצבים, נכון? רק במצב הזה, זה הפסול, רק במצב הזה או במצב הזה. רש"י ותוספות הקל הוא רק במצב הזה. גם אלה וגם אלה פסלו במצב הזה. באור הלכה בשם החמד משה, מקל גם במצב הזה, הוא אומר, זה כאן, אי אפשר בדיוק להבחין, הכל עכשיו תערובת. מקל בשני המצבים האלה, עושים שם פלפול אחר כך בהמשך, במשהו שקשר לרביה מטעם אחד ולרש"י מטעם שני, זה כל הדברים שאתם כבר תראו לבד. לא כל כך חשוב. לנו. בסדר. בזה סיימנו את השאלה הזאת, נותרה לנו שאלה אחת, אני כבר חושב שאני אתן לכם לטפל בה, שאלה מאוד מעניינת, וכדרכו של בעל המאור תמיד הוא עוסק בחלק המעניין ביותר, אבל כדי לטפל בו אנחנו נצטרך יותר מדי זמן, ולכן אני רק מעלה את המיוחד בשיטת בעל המאור. מה המיוחד בשיטת בעל המאור? שהוא מבדיל בין ניחלה ולא ניחלה. כלומר, לדעתו, אם חוותת את העלים בזה, גם אם העלים לא נשרו, עצם העובדה שחוותת, גילית דעתך שלא ניחלך, איך ניחלה ולא ניחלה קובע מהו עיקר בשכח ומה לא עיקר בשכח, זה צריכים להשוות לכמה סוגיות, אני משאיר את הדבר הזה פתוח. ומה שאני רוצה כרגע לעשות, זה רק כמה דקות סיכום, בגלל שאין לנו שיעור מורכב שכלל לא מעט דברים, אז אני רוצה לעשות סיכום. שאלה הראשונה הייתה כמובן, מה זה חוותן? מזכיר לכם שלדעת הגאונים, חוותן זה בכלל להסיר את האלים, את האלים אז בכלל אין שכח פסול. יש כמה ענפים מסכנים שלא נחשבים כלום. מזכיר לכם שלדעת הרמב״ם זה קצצם, ואז בכלל השאלה עוברת למישור אחר. כן, אם קצצם, אז ברור שזה הופך להיות חלק מהתערובת, אבל ייתכן שהפסול הזה זה מדין תעשה ולא מן העשוי. כן, זוכרים את הרמב״ם שאמרנו, ממילא ברמב״ם יש לנו שלוש דרגות. זוכרים את זה? יש ברמב״ם שלוש דרגות, דרגה אחת שהרוב מהאילן, אז אתה צריך לא רק לקצוץ אלא גם לנענע, שהרוב זה השכח הקשר, אז מספיק שקצצת, וזה נכנס בתוך כל השכח, למרות שזה לא שכח כשר, ומקרה שלא קצצת, שאז זה בכלל לא גדר תערובת. ואז אנשי האילן עלולים לפסול את הכל. יש לנו הראב"ד, שחוותן זה שהפרידם,
אם יפריד את זה, אז זה הופך להיות כמו שפודים וארוחות המיטה. בודקים את השכח הכשר, אם יש שלושה טפחים, אם אין הפסקה של שלושה טפחים באמצע, כדי שיהיה מספיק בשביל דין לבוד, וכל הדברים האחרים, ולא מתחשבים בכלל בשפודים וארוחות המיטה כמי שאינם. אם לא יפרידם, אז זה תערובת בלגן, תערובת פסולה, ככה הוא גם מבין את הרמב״ם. ייתכן שחוותן, שוב כמו בעל המור, גילה דעתו שניחה לו, לא ניחה לו, כלומר ניסה להסיר את העלים. נעזוב את הדעות האלה, אני אומר שוב את עניות דעתי. חוותן, כלומר השפילם, ערב אותם, זה לא סוכה תחת העילה. עכשיו יש כאן דין, כמה שכח כשר יש כאן. אז אפשר לדון בשאלה, כמה שכח כשר יש כאן. אני לא מדבר על תערובת, אני לא מאמין שיש כאן תערובת. לעניות דעתי זה לא נקרא תערובת, כמו שאמר הר"ן. זה לא תערובת, אם אתה יכול להפריד את זה בקלות. אבל אין כאן סוכה תחת האילן. אם השפלת את האילן, זה לא סוכה תחת אילן. עכשיו אני רק אדון בשאלה אם יש כאן מספיק שכח כשר או לא. זה הכל. ואם השכח הפסול לא נמצא לי, לא עושה לי הפסקה של שלושה טפחים באמצע הסוכה. אני אדון על פי הדברים לגופם. שאר הראשונים למדו כאן משהו כמו תערובת או מעין תערובת. כאן בא הר"ן וצעק גוואלד, אין כאן דין תערובת. בגלל שענפי האילן ניכרים שהם ענפי אילן. גם אם במרחק 30 מטר אני לא רואה את זה. אתה יכול להפריד אותם, זה לא נקרא תערובת. כמו שראינו באופן עקרוני ברעה, זה לא הלך לאיבוד, ניתן להפריד את זה, אבל אני לא צריך את הדוגמה של הרעה. ולכן הר"ן הולך לכאן לכלל אחר לגמרי. מבחינתו, מספיק סוכה צילתה מרובה מחמתה גם עם שכח פסול. אבל השכח צריך להיות חשוב. השכח הכשר צריך להיות חשוב. חשוב, אם זה מסודר, מספיק חצי, אם זה לא מסודר, אז חשוב זה רוב. הריטב"א הולך בשיטה קצת אחרת. לא כל כך הסברתי אותה, תראו אותה לבד, אבל גם הוא הולך בעיקרון הזה. אם זה מסודר, חצי, אם זה לא מסודר, אז חצי לא מספיק, שמה יש במקום אחד, מבחינה טכנית, יותר מדי שכח פסול, לא דיברתי הרבה על שיטת הריטב"א, מספיק לשיטת הרמב"ם. בעניין הזה. אם אני הולך פה על גדרי תערובת, וזאת שיטת רש"י בתוספות ורוב הראשונים, שאני מסתכל על זה ממרחק 30 מטר, ואז הכל מעורבב לי כאן, אז כאן עולות שתי שאלות, ושתי השאלות האלה הן במחלוקת של רש"י והתוספות, מול הריב"א והרב"א וסייעתא. שאלה אחת, לפני שאני מדבר על תערובת, אם צילתה מרובה מחמתה בשכח כשר, והאילן חמתו מרובה מצילתו, האם כל ענף של האילן שנמצא מעל איזה ענף פוסל אותו, או שרק כשיש לי אילן שצילתו מרובה מחמתו, זה כאילו סוכה בתוך הבית. אבל זה לא שכל ענף פוסל כל ענף. רק זה דין כללי כזה. בעוד שלדעת הרב"א וסייעתא, כל ענף שיש מעליו ענף הוא פסול. ולכן צריכים לערב אותו, כדי שהוא לא יהיה מעליו. השאלה השנייה החשובה והמסובכת שבה עסקנו ברוב מניין ורוב בניין של השיעור הייתה, שאלה השנייה, שלדעת רש"י מדובר בחוותן על סוכה שצילתה מרובה מחמתה. ואז כשאני מערב את שכח האילן הפסול, הוא ממש מצטרף והופך להיות גדר של שכח כשר. לדעת הרב"א והריב"א, שוב למדנו לפי מגן אברהם, אני אומר, לא הבאתי את הבח. לדעת הריב"א והרב"א, גם אם הוא לא פוסל בתערובת, הוא לא הופך להיות שכח כשר.
וכאן יש לנו בנושא הזה כמה דרגות. ייתכן, אני אומר, שבכלל הוא לא הופך להיות כשר, כיוון שכמו, איתן, אתה אמרת, כן, כבר, גבר וחפש, אתה אמרת, כן. מה? כן, בסדר, טוב, בסדר. ובכן, ייתכן שזה רק דין של התייחסות שלי. דיברנו גם על עניין של בית. אבל זה לא הופך להיות שכר כשר. זה לא שכר כשר. צריך להיות צילתה מרובה מחמתה בשכר כשר. זה לא הופך להיות שכר כשר. גם אם אני אומר שזה דין בחפצה, ייתכן שזה רק באיסורים, שהאיסור בטל ומפסיק להיות איסור, אבל לא שהוא מקבל איזושהי חלות של משהו כשר, זה ראינו בעונג יום טוב למשל, זוכרים את הדבר הזה. כן, ראינו את המחלוקת בין מערית אלגזי לבין הרמב"ן, אם זה יכול להפוך להיות ממש חלה מהבחינה הזאת. זה יכול להפוך להיות חלה, או משהו שמתחייב בחלה, או לא יכול להפוך להיות משהו שמתחייב בחלה. מרש"י, משמע שזה הופך ממש להיות שכר כשר, פלא ובעיני. בחלק הכמעט אחרון של השיעור, דיברנו על שאלה נוספת. מה זה חבטן? שוב, אני רק מזכיר, ככה, ככה וככה. ועל ההבדלים ביניהם. ראי שבתוסף מספירים ממש מעורב. לדעת ראשונים אחרים מספיק מעליהם או מתחתם, האם עדיף מעליהם או עדיף מתחתם, הבאנו את בעל המאור, הבאנו את מה שטוען כמובן הביאור הלכה שמכשיר את שניהם, והבאנו את רבנו פרץ שאומר שאם זה מעליהם זה קשר, אם זה מתחתם זה פסול. כן, זה כמובן נפקמין על הלטש, ובדבר הזה ממש אנחנו מסיימים את השיעור המסובך הזה, ונראה מה יהיה בעוד שלושה שבועות, אולי אני אחזור לעניין שלהם ואתם מסורים לך את כשר סוגיה נפלאה בפני עצמם. נראה, לא בטוח עוד.